קוף היום וקופת הלילה. כתבה ג'וליה דולנסון. ירה לוסי ריצ'רדס. מעל היער הגדול זרח הירח, וקופת הלילה החלה לדלג ולקפץ. האם תוכל לתפוס אותי? שאלה בקול שמח את קוף היום שישן בין ענפי העץ. קוף היום התעורר והתחיל לרדוף אחריה, אך החליק והרגיש שהוא כמעט נופל. הוא התיישב מנומנם והתלונן באוזניה, הכל פה נורא חשוך ואפל. תראי, קרא קוף היום שרצה עוד לישון, יש מסביב מיליון עיניים זורחות וקורצות. קופת הלילה צחקה, אל תהיה טיפשון, אלה הגחליליות שמאירות בלילה ומנצנצות. הצילו, צעק קוף היום, כולו חושש, אני רואה סביבי עכברים מעופפים. קופת הלילה צחקה, אל תהיה טיפש, האם לא שמעת מעולם על הטלפים? שקט, קוף היום מיהר לטפס על הדקל. מישהו מנסר את העץ שלנו לקרשים ולקורות. קופת הלילה צחקה, אל תהיה טיפשון, זה בסך הכל קולות של צפרדעים מקרקרות. היי, קוף היום התפלא, זה ממש מצחיק, יש מעלה בננה מעופפת. מה, יש לה כנפיים? קופת הלילה צחקה, אולי כבר תפסיק, זה לא בננה, זה הירח למעלה בשמיים. קוף היום פיאק, ואת עיניו שפשף. אולי אני חולם, אמר וראשו נטה, אבל הלילה עוד ארוך ואני כבר עייף. הכי טוב שאחזור כבר למיטה. מעל היער הגדול, השמש זרחה, וקוף היום החל לדלג ולקפץ. האם תוכלי לתפוס אותי? אמר בשמחה לקופת הלילה שישנה בין ענפי העץ. קופת הלילה התעוררה, והחלה לרדוף אחריו, ממצמצת בעיניה אל מול היום הנהדר. ואז התיישבה על ענף והתלוננה באוזניו, הכל מסביב נורא מבריק ומואר. תראה, קרא קופת הלילה המנומנמת, יש מסביבי המון נשים מחופשים ומאופרים. קוף היום צחק, אל תהיי טיפשונת, אלה לא אשים, אלה פרפרים. הצילו, צעקה קופת הלילה, כולה חוששת, אולי אני רואה על העצים ענקים מתנדנדים. קוף היום צחק, אל תהיי מטופשת, הם שימפנזים והם ממש נחמדים. עצור, קרא קופת הלילה, זה לא יעלה על הדעת, אבל יש פה ינשופים בצבעים ממש בוהקים. קוף היום צחק, את בכלל לא יודעת שאלו הם תוכים, והם מאוד מתוקים. היי, קופת הלילה פתאום צעקה, קופים שחורים זוחלים על השביל לפנינו. קוף היום אמר, אל תהי מצחיקה, זה רק הצל שלי והצל שלך, אלה הצללים של שנינו. קופת הלילה פייקה, ואת עיניה שפשפה. אולי אני חולמת, אמרה וראשה נטה, אבל אור היום מעצבן ואני כבר עייפה. הכי טוב שאחזור כבר למיטה. וכך השניים מוצאים את עיניהם, קופת הלילה ביום וקוף היום בליל. אבל עם שחר מוקדם בבוקר נפגשים הם כשעוד לא מואר לגמרי, אבל גם לא אפל, והם יושבים שניהם. תראו איזה צמד חמד, ואוכלים יחדיו בננות בהנאה. לקוף היום זו ארוחת בוקר מוקדמת, ולקופת הלילה זו ארוחה שלפני השינה.